פה צילום סיב אופטי. אני בחוץ. אתה בחוץ? כנראה. שטות יפה. שטפנו את זה עם משאית, בדרך כלל יש שיתוף. כנס. כן, יש לו כמו מעיכה. זאת הבעיה שלו. בואי תראה, יש לך פה שקיעה בקו. שקיעה? כן, בואי, אני מציע שתצלמי את זה גם. תראי, תחזור רוורס קצת. תחזור רוורס. שימי לב, תחזור רוורס. שימי לב לקוטר. עוד אחורה, עצור. תשימי לב פה לקוטר. שימי לב, איך קוראים לגברת? גאולה. גאולה, תראי, שימי לב לקוטר של הצינור פה. הקוטר, הגודל שלו. עכשיו ארתור נכנס. כנס, תשימי לב מה קורה פה. פה היה לך מעיכה. אולי טרקטור בגינה, אולי רעידת אדמה, תשימי לב. זה בכלל נסגר. הצינור פשוט מת. צריך לעשות ניתוח למערכת. מרחק של 7.5 מטר. כמה מרחק? 4.70. פחות או יותר, תכף נאפס מידה נכונה. ופה צריך להגיע 4.70 מטר, לחפור, לעשות ניתוח, להוציא את הקו. את רואה איך הצינור מעוך? השפכים לא יכולים לעבור, בגלל זה יש לך סתימה. זה לא שורש, זה פשוט סתימה, מעיכה של הצינור. תיכנס לאט. כנס. זהו, לא עובר. לא עובר פה עד פה. הנה, מצאנו את הבעיה, בסדר גמור. עצור רגע.